שלום, ואהבת לרעך. 6. עצה טובה עליונה מפי אריז"ל, לומר כל בוקר לפני התפילה שאני מקבל על עצמי מצוות עשה של ואהבת לך כמוך. אני אוהב כל אחד מבני ישראל כנפשי ומאודי, ומתוך כך אני מתפלל אל ריבונו של עולם. בזה התפילה שלי נהפכת לתפילה כללית של כל עם ישראל, ולא תפילה סגורה שלי. לקבל אהבת ישראל, וכמובן זה ייתן כוח לקיים. שלום.